אז צהריים טובים שוב, ריקוד מלמדים במעגלים, מרגלית סנני, בחיים צריך מזל, ריקוד של סיגל נסרדישי סיגל ושל מריו סיגל, מתחילים על קו המעגל, כיוון להתקדמות, ברגל ימין, דרוך ותימני, החל ב-1 נקודה ותימני, פונים פנים החוצה ותימני, בשמאל, חוזרים, תימני, פתח וסגור. ושוב, עושים את זה פעמיים. כל חלק חוזר על עצמו פעמיים. מתחילים, החל ב... דרוך נקודה ותימני, פנים החוצה, תימני, בשמאל, תתה, חוזר, פתח, תימני, פתח וסגור. חלק שני, קו מעגל התקדמות, עושים צ'אצ'ה, וצ'אצ'ה, בשמאל, אחד לחור, סכל, סכל, עולים על ימין, תימני, ציר, וציר ושוב, צ'אצ'ה, וצ'אצ'ה, אחד לחור, סכל, סכל, עולים, תימני, ופנימה, אחד ושתיים, יפה, קטע שלישי, נכנסים בצעדות חילוף מהירות פנימה למעגל, צ'אצ'ה, וצ'אצ'ה, כפיפה לפנים, סיבוב וצ'אצ'ה, כפיפה, חוזר, ארבע משקלים, כפיפה, החוצה, פונים שמאלה, תימני, משקל, צ'אצ'ה, משקל, צ'אצ'ה. קטע אחרון, פזמון, מניפים רגל ימין פעמיים, ברצף, עושים, ימין, ימין, על ימין, תימני, אחד למעלה, שמאל, אחת בסגור. עוד פעם, עושים פעמיים, אחר ושלוף, ושלוף, עונים ימין, תימני, אחד השיר, השני אומלל, פתח בסגור, ואחד, ושתיים, על ימין, תימני, כפיפה, צ'אצ'ה, אחת, אחת בסגור. תודה רבה, והצלחה. צריך מזל, האחד עשיר, השני אומלל. בחיים תמיד צריך מזל, האחד עשיר, השני אומלל. הגורל נקבע והכל חתום, לאחד הכל, לשני לא כלום. בן אדם קיבל את מנת עושרו, ואחר קיבל רק את צרותיו. יש ימים כוכב מחמא אורו, בענן שחור שד בשמי הסתיו. ובתוך ליבי סוד נעלם, איך המזל כמו גלגל מתנדנד, שמור מאז ומעולם בגורל. לפעמים עליי הגורל צוחק, המזל הטוב הולך ומתרחק. לפעמים אתה מחפש נתיב, מחפש חבר רע שיקשיב. ישנם לילות הכל שקוף, בידוי הנפש והגוף. יש רגעים